איש רוצה חבלים, בא אליי. אני גם יודעת. אחי, סליחה, אני. חמש כוסות, צו. אנחנו עובדים בפרויקט בכסייפה, עם קהילת כסייפה, בשיתוף פעולה עם המתנס פה, עם המועצה, עם שני בתי ספר כאן, בית ספר אבו ואדי ובית ספר אל פרוק. ואנחנו עושים עבודה סביב נושאים של חברה וסביבה. בשילוב עם אמנות ויצירה, יש לנו קבוצות של ילדים, כיתות ה' וו'. יש לנו קבוצה של נשים שעובדת ביחד עם מדריכה של חינוך סביבתי, של לומדות בחקלאות מדברית, לומדות גם מהמורשת הבדואית של המקום, וגם לומדות על התפתחויות חדשניות בנושא. יש לנו קבוצה של מבוגרים מגיל הזהב שמספרים סיפורים על מהניסיון שלהם ומהעבר, על כל נושא של איסוף מים והחיים במדבר. העבודה עם המקורות מאפשרת לנו בעצם להתחבר לאוכלוסייה במקום. אנחנו באים ועובדים פה עם ילדים מהחברה הבדואית, נשים מהחברה הבדואית, מבוגרים מהחברה הבדואית, וצריך להבין מה מתקשר או כיצד לתקשר איתן. ומהבחינה הזאת, אז לדוגמה, הבנו מהר מאוד שהנושא של שפה הוא מאוד חזק פה. הנושא של סיפור סיפורים, הנושא של שירה, ובגלל זה הבנו עם הדברים האלה. כאן בונה בית פי ידיה. هذا ببني بيته بايده بس ما كان حجر احنا مين احنا بدو لا ما كان حجر كان اي كان بيوت شعر ما في كان بيت شعر وكانت تديانه الفرش المنهر يمنح هذا اللي بيقولوا عنه مناح ما نعرف شو بيقولوا عنها קודם כל אני כותב שירה בשתי השפות, ערבית ועברית. אני מלמד כתיבה יצירתית בכל מיני מקומות בנגב, באוניברסיטה, במתנסים, בתי ספר, אני מסתובב. אני מאוד מנסה לפתח את התחום של הכתיבה ושל קריאת ספרות בכלל. פה אני שותף לפרויקט הזה בכיוון של שירה. למעשה הילדים האלה שעושים, משתתפים פרויקט, הם בסדנאות של קיימות, מים ודרך. פשוט אחרי מה שהם עושים בתחום הקיימות, הם כותבים, הם כותבים יצירה, כותבים שירים, כותבים סיפורים על הפרויקט, על מה שחוו, מה שעשו. זו חוויה מאוד מעצימה. هذا هو الشيء ارفع عليه شويه ارفع عليه شويه
مراد لهذه المشاريع التي عمل بها أجدادهم وأباؤهم قبل عشرات السنوات. فكمان مرة بنشكر من قام على هذا المشروع. احنا كمدرسة راح نكمل في هذا المشروع في السنوات القادمة، وطبعا طلاب المدرسة راح ياخذوا المسؤولية عن هذا المشروع. بارك الله فيكم.